عذاب الله خمس لي ثلاث أمي سيطة الله ليطة ديشة الله سيطة الله أمي موتي مكسبة خبيثوني يخوي جميل لا أمي موتي بجمل جمل كمي يلج شميلات أنا أين شنو الخماس أمور الخليل كادوش أين شن ريخ كارس المجر كما شنو يسعدلك أطلع مجيئة لخ خيري كتام أيضيش إيخ أخشى براك أعدان خير من سرخي أيضي خلط عبود أخيلا خلط عبود باني أيضيش أكارا وبراخك أيني شين ريخ شين كاما راك يا أوغر أبو الفابا أكرا سوالا واجي براخك
decírsela. A mí lo dejó a su mandario, me encantaba. A mí no escribía como en su novela. כמה אדם צריך לעבוד השם, הספלו לעבוד השם, לבריף כל זמן השם, שיש לנו את העבודה. אני לא צריך לראות זה. אני לא צריך לראות זאת. Так правда, я не обыхаю, но я не знаю. Они не одни бы к войне, но на один сын права. זה דבר שאין דיבורים ואין כוח לאדוני לדבר מזה. איך אפשר שהאדם שהוא חי בעולם הזה ואין לו שום תאווה לגמרי? אני בעצמי מפתיע לעצמי. איך אפשר דבר כזה, האדם חולה שלך, ויש את האבס. אני פתרתי את זה, וחיי, לגמרי. לא צריך לנקות, לא צריך לנזון. סבבתי הרבה. אין חצה שאדם בחיים אין לו שום דבר. בלי בחיות, בלי שעזון, בלי בריאות, לא כמובן. הבעלה לא יבזל ללכת ממני. אני מזרחה ממנה. כי אין שום צבא בריאות. כי יאללה נראה בלי לעבוד. אני כמו משוגע בעולם הזה. כמו משוגע. איש שאין לו שום דבר. שום דבר, לא שום דבר. איך אפשר? איך אפשר? אני מציע לעצמי, איך אפשר לצור, רק לדבר על זה.
ليه خسارة؟ لو سمعت أنا سمعت ما في يوم أو براكة لا ليس ما هذا شفايش شيئا يدان بولي ولا يريد أهلهم יחיד בואים עלי, יחיד. איך אפשר דבר הזה? זה האדם, זה חייב, שהוא הולך לגשם, איך הצעבה עזרה את זה לגמרי? כאילו אני חי בעולם הזה, בעולם של רגע של רגע של כאילו בלי שעבוד, וגם לא. אני לא מבין איך אפשר ברגע הזה ועולם הזה איך אפשר לחיות לי בזמן שכל העולם משוגע. רק אני מושיתי איש אחד לבוא אליו. זה שאני אינני מבין. איך אפשר לחיות בעולם בלי לחיות לגמרי? אני מתפלל עליי, איך אפשר לחיות? מה זה? אני מציע, איך אפשר לחיות? בואי נעשה, בלי תעבוד. איך אפשר לחיות? איפה אני? מה זה? זה היה שלי. מה זה? עצה מאוד... מה זה? אגיד, הולך, לבוש, של עולם, כן. שאין בו שום טובה. מה, אין בו גם זה, איפה אני? איך אפשר לבטא? איך אפשר לחיות בלי תעבוד?
ادري خان كيف انا اني شو انت انا دراك الله ومسخيت اي ميت اي ميت اي ميت اي ميت اني خاي اني جنشن كرا اني خلو بامو اليوم كويلة الى اي خبشة اذا بيال ببون كويلة ايه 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 ايه
أنا يا خلاص يا حبيبي أنا جالا خير أنا ولا خير إنني فا أو بما هذا خميس أنا بما نقوم سوي يا رجل شن بيا أولاً رابعین خوریش اولین یک خوریش ابن احمد او مباسر او اقب شل ارنوی شل خوریش رو کل اخاب یخاب یش بل کل امین ایتش کل امین ازیوس شیل سیوس ایخ رب سيخ مخافيش مويت رب رب شيوخال لعجل عنو رب شلو هلوم هو ربين يكوليش ربين نخ لا لا بس الخير ولا في الخير على بس شل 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 أتوه شل الخير زو عشان يشلون خلوه رسيخ بباس يدى رب رب هو نانخ نخبان نخبان نهومن سهل رب شد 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 كل شد عشاني ما تتخلقيني شي عشانو رب قدر حرابك وعلى إخلانو لكود مرون لكود تفيلات لكود الأخوات لكود إزاد وعلى إخلانو لأنو أكل בכל אחד אחד הרפואות והאישיות והתיקונים جيلاخا تلميذي ايضو ويحاول لخا في مهني تيلي ويتنا قلاصا يا بابا معدي من فاول ودلي ومني ويجبو خياك بنا بابدتا ناناك ناخما نعمان رومان
אני לא יכול ללכת לכם רק עד שיהיו משיח. מה אתם רואים? מאוד היה קשה לי לרדת אליך, תלמידי היו להיו לך, כי נעמדתי להיות מגודתך, ועליך אמרתי, מנפל הרי שלי תוקעת עד ביד המשיח. נחמן מאומן. מגילה בן ענך רבי נקוד גילה, אנחנו לא יודעים אף דרך אחת, רק רבי נקוד גילה זה, אתם יודעים מי אני? אני נחמן מאומן. מה, איזה שמחה צריך להיות לנו שזכינו ואילו מזל להיות מגול ואבנו, אנחנו אוהבים. כמה גדולים שהם חשבו שהם משיח, הם דיברו דיבורים כאלה, אבל זה לא נכון. אין טעות, אז אני מקדיש, אז פה אין שום טעות. אני חושב, אין מבורר,
الحلوب الموجود فيها. ما شابين كل شاسع من الحشوت الشوتين الخلقين لجانجو لجانجو ونحن أتوران على العبود ومجد ده أنا مش نبو شامين ويودين غيخ تولد مش نتخابوا لغبين وناس منهم تسليم كبيشن كويلة شبه أمرنا لماذا ما تعبها؟ زين يان خداش يين دودة ملخ دودة ملخ بتهبين كواتيبين مزمو لدود مزمو لما سايخ لبود مزمو ياس مزمو ياس كما لشانات سلسيات يا مزمر شيء لا شيء شيء خدش شيء خدش الملك هو أبو ما أما ما هو ما شيء خدش خدش أبو خدش شيء خدش أبينا كل شيء شيء خدش أبينا كل شيء شيء أزه כאן בהפתק נגל לרבינו דבר קטן וקל מאוד מהנך שיש משנה לא ידעתי מזה רק ידעתי שזה הפלא שזה מחל אותי שזה כחום פעם שנה כל דבר שנפלתי לקחתי את זה קראתי ועוד נגל לבינם חיים אחר ידעתי לשיר פדל וככה יש הרבה שיר חדש, שיר חדש, שיר חדש מיהוד המלך הוא רבינו, זה אני מקווה ש... רבינו הקדוש עלה על כל הצליחים על כל הצליחים שהיו היום באותו עולם עניין כבר של שמדבור שראה זה לא תכנית מה זה יהיה מה זה יהיה איזה קירה, איזה סגר איזה ידעתי ושמדבור ראה ואיזה ידע אז הוא ידע לדעות אחרים מוכרח לרדת רבי נקודבר מזה רבי למשמה שלו אם לא אחרי שולים חובן כזה שלא נגישים תיקה רק אדם ואדם כולך מאמין באמנסיות שהרוויחו נשמה לסבוע אותה, שתר את הרוד המזל אז בא הסמכמן מר חמודס, הצורה הרע הוא טעם, הוא ילד טענות, יש דין תורה, מה זה אפשר? הוא אמר, מה? אם אני שומע את זה, ירדת ואומר את זה, אז אין לי מה, אין לי מה לעשות, כן. וכי לשב, הוא טעם, וכי לשב בראת אני, בשביל מה בראת אותי? אז אין לי מה לעשות. יאללה. אחר כך, ואמרו לו, עולם דין תורה. והחלטנו, הנשם הזאת מוכרח לרדת לו אלו. ואתה, תן לך את זה. תן לי את זה. אז הוא הולך ו... לחשוד עצה הוא חזר, הוא אמר, כבר יש לי עצה הוא יכול לדעת מפגיד כזה
يقول انتوا ايه خاين عندك بتفوز باين باين بنا جيسين اولا بجسان كل تاريخ شلوه افيدو اقدايل ما افيدو قوينا بنا جيسين سياج ما سياج بزر زيدين ايه سم خيري قو ابو اصليف كي كل اخاد كفيه كفيه مسيات نفس كفيه ناشي طبيب אבי, מה אתה? אנחנו לא יודעים כלום איך או איך יכולים לחיות. אבי נתן באנשיו, אויה שפחיות כזה ואכזריות כזה, אפילו על גוי אין אכזריות כזה. ואני זכיתי להיות גיבור כזה. אני אמרתי נגד גדולים שהיו חשובים, גדולים בכל העולם, בירושלים. בירושלים זה העיר של גויים, של גדולי תורה. לא כל אחד היה חשוב, עוד מפורסם. אז אוי, ניסים. אני נעדי דיברת, נסגרתי לה בזבור. עניין רבינו, עניין רבינו, אני זכיתי להיות מריחות בערך קרוב לחמישה שנים, בתנ"ך, אף חכמתי עמדה לי. בפסוק. וגמרא מדברת מדי הפסוק. והיא מראה לי, אם הגמרא, הצדיק מגדיש את הגמרא, התנאים אמרו, הם הלכו קצת, מה אנחנו? אנחנו לא יודעים כלום. אף כל שמוע כאילו, עמדו לי, מה, כן. אנחנו מאמינים לי שיהיה איזה תורה כזאת, אבל אנחנו לא יודעים. והגמרא הוא מאיר עינינו לתורה. אם זה בארץ, אתה יודע מה זה הפירוש? אף חמתי עמדו לי. התורש באף, שחזים. יחו אף זה בכם, יש כבוד, יש אור נער, יש את זה באף, זה אמדלי. האף, האף, האף חכמות היא אמדלי, את קוראים שזה אף, שסובים בשבילה. זה אומר את זה, זה אמדלי. אני יודע, זה יש גם מילה, זה מתפילה, זה להזיק מאמן, זה הייתה אחתור של האף. עניין של קדושה, לפחות המצרים של הוויה בינינו, כאשר לא בשביל שום דבר, לא בשביל כאשר, עוד רבה, סברתי מזה, ואני חשבתי שאני לא אחזיק מעמד.
כן, אותי. ורציתי לחיות, מה זה, איזה חיים זה? כן, אבל כששמעתי אבו צפור מתפלל, כשראיתי אבו צפור איזה גבר וראיתי איזה מעשם, מעשם כאלו, שאני לא מצב את זה. למד מן הטבע. אז אני, זה בבעיה יצרה, שגוב השם, אנחנו רואים שזה יש חקים, שעוד אומר בכל, או איזה שנים, זמן עבר, זה עבר, זה קיים, הזמן עבר, אבל זה העניין של נפש, זה קיים, זה איזה פרידות כאלה לבינו, וגם כי היא הולכת ומעוררת, יש באוויר, ואוהב מה זה, היא באה לאיזה בן אדם ותופש אותו, לא, מה אתה רץ, מה יש? מה? כן, זה נמשך הרבה מפורסם. כל מי שיש לו איזה תשובה, זה מי שכנונה לי. זה הרי מרבה מפורס. כן. אז כל היות, אנחנו רואים עכשיו, אבא בא לתשובה, זה סימן גם כמעט לגולה. כי לכל ראה ציווי נמשך מרבינו. אפילו שכולו יודעים. אדם לא יודעים, לא יודעים, לא יודעים. כמו שאדם הקולסטר נמצא בעולם, אם הוא כבר נמצא בעולם, אז יש עוד הבא את העולם. רק לא יודעים, אז זה הלם, אבל יש. כן, יש כבר, יש עוד הבא את העולם. יבוא הזמן שיתגלה, זן החתונה, לכל דבר יש כס. יבוא הכס, יבוא הזמן, יבוא זמן החתונה, כן? עוד יהיה חתונה. אנחנו לא מבינים כבר, אנחנו מבינים מה... אם לא רואה המחלוקת של הבעל שם טוב, הבעל שם טוב היה צדיק הרבינו קודש אמר על הבעל שם טוב, הוא היה אבל הרבה יכולים שעניין מאחד, עניין איזה עניין, איזה... היה עולם לא יודעים מזה. גם כן כתיב דבר כזה, הרבה יכולים שמע, לא יודע, ממני, אני סוד מכל העולם. רק רבי נתן ורבי נפתלי, קצת. Oh, yeah.